שלום. אני נטלי. את היית המורה שלי. באמת? וואו, איזה חדשות. מי היה איתך עוד בכיתה? מתי זה היה? אני אגיד לך מה. איזה קטע. את לא זוכרת אותי בתור נטלי. אני עברתי שינוי. בטח שאני זוכרת. מה, וואו, לא הייתי מזהה. וואו, איזה חתיכה. תודה. אני רק רוצה להגיד לך שהיה לי קשה מאוד בבית ספר. אני יודעת. אני פשוט לא השתייכתי לא לפה ולא לשם. כן, ועכשיו אתה מאושר? אני מאושרת. מאושרת, סליחה. כן, אני מאושרת, כי היום אני מי שאני. אני הייתי צריכה לעשות את השיחה הזאת איתך כדי שגם אני אשחרר איזשהו מטען. כן, כעסת עליי. כן. כן. יש לי שאין אף מבוגר שכאילו לרגע מנסה לראות אותי. אז זה היה לי באמת באותה תקופה מאוד קשה. מאוד רציתי לעזור, אבל המערכת לא עזרה גם לי. אני כל כך זוכרת את התקופה הזאת, כי גם בשבילי זאת הייתה טראומה. אני כל כך שמחה שמצאת את מקומך וטוב לך. ואת נראית $1,000,000. תודה. באמת, אמרתי, מי זאת החתיכה הזאת שהולכת ככה? תודה לך, נטלי, שעצרת אותי. בכיף, זה היה חשוב לי. ושיתפת אותי, ואמרת את גם מה שהיה לך קשה איתי. אני יודעת שהיום את מאושרת, זה מה שחשוב. את טוב. מרשימה. תודה רבה. להתראות. אומייגאד. החלטתי לסגור את המעגל הזה סוף סוף ולהגיד לה מה שאני מרגישה, אתם לא מבינים, זה ישב עליי כל כך הרבה שנים.